היי אהובות, רציתי להראות לכם מוצר מדהים שקיבלתי. הלקוחה שלי חזרה למילוי, אני מסירה לה את הכל בזריזות, ואני רוצה להראות לכם איזה ג'ל מדהים אני הולכת לעבוד איתו. אתן יודעות שאני מאוד אוהבת את הסטפ 1, שאני חולה עליו, אני באמת עובדת איתו המון, אבל הוא שקוף, וקיבלתי סטפ 1 בגוון ורוד בייבי. מדהים, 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 פשוט מדהים. אותו דבר, אותו סטפ 1, רק בגוון ורוד בייבי. אני הולכת לעשות את זה ללקוחה שלי, אני אסיים להסיר לה את הכל, כמו שאתן רואות, ואנחנו ניכנס מיד, אני אראה לכם את כל תהליך העבודה שאני עושה לה במילוי עם הג'ל סטפ 1 בגוון פינק ורוד בייבי. לאורך כזה, הסטפ 1 מושלם. תמיד שאתן שואלות אותי בתגובות, איזה, אם הג'ל, אם הסטפ 1 מתאים לאיזה אורך. כי אני תמיד מדגישה שאני פחות סומכת עליו עם הציפורניים מאוד ארוכות. אבל למשל, אורך כזה, אפילו טיפה יותר, זה מצוין. אין שום בעיה. אז אני מנקה, לפני שאני מתחילה בג'ל, את כל הציפורניים. ואני בעצם מתחילה במילוי. אני מתחילה עם ויטה פריימר, אתן זוכרות, טיפה מתחת לקטיקולה, מסובבת שהחומר יתפשט, הוא לא צריך להגיע לכל. טיפה אחת בהחלט מספיקה, אלא אם כן אתן רואות שאתן זקוקות ליותר. אפילו אם תסתכלו, אני עם אותו מכחול, עם הטיפה הראשונה שלקחתי לקראת הסוף כבר, זה לא מספיק לי, אז אני שמה שתי טיפות. ואני עוברת לטק, הטק מתייבש כמובן במכונה, למי שלא יודעת, זה חומר שבעצם נועל את מה שיש למטה, זה הציפורן הטבעית, לבין מה שיש למעלה, זה את הג'ל. והטק לא מתייבש באוויר, הוא מתייבש מתחת למנורת UV LED. זה הסטפ 1, הפינק שאני עובדת איתו, וכולכן מכירות את הסטפ 1 הזה, שהוא קליר, הוא שקוף. ואיתו אני עובדת גם בדיפ ג'ל, גם על ציפורן טבעית, אבל ברגע שקיבלתי את הפינק הזה, אל תיבהלו מהצבע, זה עדיין בייבי ויפה כי זה פשוט מרוכז. התחלתי לעבוד איתו כי הוא נותן לי גוון מהמם, מהמם על הציפורן. אז בואי, את יכולה להביא לי את היד, היד הזאת תמשיכי להכניס אותה. כן, אז מה שאני עושה בשכבה ראשונה, לא תמיד רואים את הגוון. אתן רואות, תסתכלו איזה גוון יפה. בשכבה ראשונה לא תמיד רואים את הגוון, הוא יותר יפה בעוד שכבה, אבל מפעם לפעם הציפורניים של הלקוחה יקבלו כבר את הגוון הזה. וזה בדיוק כמו באקריל שיש לנו קאבר, הפקה שנקראת מייקאפ, אותו דבר. זה פשוט מהמם. ממש ממש יפה. אז אם יש לכם לקוחה שהיא חיילת או מישהי שאוהבת ניודים, אז מפעם לפעם זה יוצא מושלם, ואני לאחר מכן גם שמה את הבייס הוורוד, כמובן אחרי שאני משייפת, מנטרלת, אז פשוט יוצא מראה מהמם, כאילו מרחתי ללק בגוון יוד. אבל
העבודה עם הסטפ וואן כל כך כיפית. באמת, אני לא מפסיקה להמליץ לכם על הסטפ וואן. הוא לא רק עמיד וחזק, צמיחה מהממת, ראיתן איך היא חזרה, אלא נוח לעבודה. זה משהו שהוא מאוד חשוב. לא רק חשוב שהלקוחה תחזור אלינו עם עבודה טובה, אלא שגם לכן יהיה נוח לעבוד. תראו איך אני דוחפת אותו לקטיקולה והוא מקשיב לי. הוא לא מתנגד, כיף לי לעבוד איתו. מה מצחיק אותך? תגידי, את בסדר? אני באמצע הסבר. טוב שמישהו לא מתנגד לך. ענת, עכשיו רוצאת אותי מהריכוז. תראי זה גוון, הוא לא מתנגד לי. הן מבינות אותי. הן יודעות טוב מאוד על מה אני מדברת. ראינו אותך, ניסתה לבנות ציפורן, ראינו אותך. אני פשוט צחקתי על זה שהוא לא מתנגד לך. הוא לא מתנגד, הן מבינות אותי, את לא מבינה. טוב שיש משהו שלא מתנגד. תראו איזה כיף, המריחה שלהם, תראו, תראו יוני, מתה, אני מתה על המראה הזה. חסים. עכשיו בנות, תראו, ככה זה נראה שכבה ראשונה, עכשיו אני לוקחת שכבה שנייה, וזה יהיה עוד יותר ורוד. וממילוי למילוי, לא משנה אם הלקוחה רוצה את זה ככה, או רוצה לשים, לא יודעת מה, צבע שחור מעל. יש לה בסיס ורדרד מהמם. תסתכלו איזה יפה. תראו איזה יפה זה. עכשיו, על זה, תראי להם פה, איך תשים לה את הזכוכיות בקצה. אז זה יהיה ממש יפה. כי יושבת מולי חיילת שגם אסור לה יותר מדי, אז אני ממש רוצה רק בקצוות. אני אעלה את זה טיפה למעלה כי אני גם מקצרת לה קצת, אז אני מעלה אותם קצת למעלה וממש חתיכות קטנות ככה, ינצנץ לא ינצנץ. עכשיו לפני שאתן ממשיכות, תמיד תראו ללקוחה. בסדר? אני שם ממש קטנים, רואים לא רואים. אני שם את זה טיפה גבוה, כי אנחנו מקצרות, נכון? מה שבא לך. כן. עכשיו אני לוקחת את הסטפ וואן השקוף ואני סוגרת בעצם את כל מה שעשיתי. השקוף, אז כמו בעבודת אקווריום באקריל, אני יכולה לשייף ולא לפחד שהצבע או המוטיבים ששמתי ייצאו. תוך כדי זה אני כבר מקצרת לה, מדקקת לה.
וכמובן יש לי גם צירות לעיצוב סופי של הצורה.